פרשת השבוע, פרשת בעלותך. בסוף הפרשה כתוב בפסוק, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. משה רבנו, הקדוש ברוך הוא ציווה עליו לכתוב את התורה. זאת אומרת, מי כתב את הפסוק הזה? והאיש משה ענב מאוד. משה רבינו כתב את זה. הקדוש ברוך הוא ציווה עליו לכתוב, הוא היה חייב לכתוב את זה. עכשיו, זאת אומרת, משה רבינו בוודאי הוא לא רק כתב את התורה, הוא גם האמין במה שכתוב בתורה. אז אם היו שואלים את משה רבינו, מי הוא האיש הענב יותר מכל האנשים בעולם? בלי ספק, הוא היה צריך לענות, אני. השאלה הנשאלת, איך ייתכן בן אדם ענב שעומד ואומר על עצמו, אני ענב, זו ענבה? באמת, בגמרא כתוב שהלל הזקן, הלל הזקן היה סמל של ענבה. הלל הזקן היה אומר על שמחת בית השואבה בבית המקדש, אם אני כאן, הכל כאן. העיקר שאם אני נמצא פה, אז הכל בסדר, כולם נמצאים פה. אני זה העיקר. זו ענווה. הייתכן שאדם ענוותן יאמר, אם אני כאן, הכל כאן? אבל התשובה היא כזאת. ענווה, טעות לחשוב שאדם לא צריך להכיר את עצמו. אם אדם יתפלל כמו שצריך, הוא יודע שהוא יתפלל כמו שצריך. אם אדם למד הרבה תורה, הוא יודע שהוא למד הרבה תורה. אם אדם הוא תלמיד חכם, הוא יודע יפה מאוד שהוא תלמיד חכם והוא לא עם הארץ. השאלה היא איך היחס שלו אל כל הדברים הללו. אם בגלל זה הוא חושב אני ואני, האגו שלו גדל והוא חושב על עצמו מאוד מאוד, זה לא משנה אם הוא אומר את זה או לא אומר את זה. עצם הדבר שהמחשבות שלו, שהוא תופח לעצמו על השכם והוא מעריך את עצמו מאוד מאוד, זה החיסרון של גאווה. זה ההפך מהענווה. אבל אם אדם מסתכל על עצמו, אני יצור שפל של הקדוש ברוך הוא. אלא מה? הקדוש ברוך הוא נתן לי כלים והשתמשתי בהם לטובה, אשראי שזכיתי. אבל בגלל זה הוא לא מתנשא על אחרים. הוא לא מרגיש את עצמו שהוא מיוחד והוא שונה מכולם. זוהי ענווה אמיתית. להכיר את עצמו, אבל לא להחזיק את עצמו כאילו הוא משהו שונה ומיוחד מאוד מאוד.